הזוהר הקדוש, דף היומי, אנחנו לומדים היום בעזרת השם, זוהר ויחי, מאמר, כיסא דביר חטא. זה בעצם השיעור האחרון לפני הגמר של ויחי, שהוא גם סוף בראשית וגם סוף כרך זין. משמח מאוד. אנחנו נמצאים בעוד תף תף ממה. רב אמנון הסבא, קסא דבירכתא ליה יבלי לבנש אחא לברכה, אלא היו הקדים ונתי לי בתרי ידוי ומברך. והאמרן, דבי לנתה לי בימינה ובשמאלה, ואבל גב דחולה איתר ובי שפירו, אבל קסא דברכה, אחי יצטריך כוס, דכתיב כוס ישועו תשא. דעה באי כוס, התנגידו בירחן, מיינו ישועו דלילה, ואול נתי לון, וכן ישלון לגבי, ותמן איתנתיר, חמרה אילה, ואית כן ישבעו כוס, ובינן לברחלי בימינה, ובשמאלה וחמרה די באיקוס קניש, די התברכו לכחדה, ובינן לברכה פתורה, דלא תהיה רקניה מנהמה וחמרה, כולה כחדה. עוד תף תף ממי, רב אמנון הסבא, לא נתן את הכוס של ברכה לאיש אחר, אלא הוא הקדים וקיבלו בשתי ידיו, הוא מברך. ואמרנו שצריך לקבל את הכוס בימין ובשמאל. ואף על פי שהכל פירשו אותו, יפה הוא. אבל הסוד הוא, רוצה לתת פירוש נוסף, שבכוס של ברכה צריכים דווקא כוס, שכתוב כוס ישועות עשה. אולי אפשר על לחם, אולי אפשר על רימונים, לא, צריך כוס. שהוא הנוקבה המכונה כוס. שזה הוא מדגיש, בכוס של ברכה, רוצה לומר בזימון, צריך דווקא כוס. שהוא הנוקבה המכונה כוס. כי בכוס הזה נמשכים ברכות מלוא הישועות של למעלה. והוא, דיינו הכוס, שהוא הנוקבה, מקבל אותם, את אותן ברכות, ומאספם אליו, ושם נשמר יין העליון. שהוא סוד, הערת השמאל שבבינה, ונעשה בקוסו. ועל כן צריכים לברך בימין ובשמאל. והיין שנעשה בקוסו, התברכו יחד, דיינו היין שהוא הערת שמאל מבינה. והקוס שהוא הנוקבה. וצריכים לברך את השולחן שהוא הנוקבה. שלא ירא כאן מלחם ויין, הכל כאחד. פירוש, כי היין הוא הערת החוכמה שבשמאל, והלחם הוא סוד חסדים מימין, והכל צריך להיות על השולחן בברכה, כי הם צריכים להתחבר כאחד. אז מה אמר לנו? ברכת הזימון, כוס של ברכה, צריכה להיות דווקא בכוס, דווקא בנוקווה, דווקא ברצון לקבל, כי היא צריכה להחזיק את הברכות. שברכות זה הרת חוכמה. יחד עם זאת, לא נכון שיהיה חוכמה בלי חסדים, לכן צריך להיות גם לחם על השולחן, והכל מתברך כאחד, גם הכוס וגם הלחם. גם היין וגם הלחם. תף תף מ"ו תחזי כנסת ישראל כוס של ברכה יקרה וכיוון דיו כוס של ברכה בעינן ימינה ושמאלה לנטלה לה והוא כוס התייהיב בין ימינה ושמאלה ובעד התמליה חמרה בגין חמרה דאורייתא דיו נפיק מעל מדעתה. עוד תף תף מ"ו בואו רואה כנסת ישראל שיינו כבר, נקראת כוס של ברכה. וכיוון שהיא כוס של ברכה,
צריכים ליד ימין ושמאל שיקבלו אותו. עברנו לעמוד רשיים. כי אותו כוס ניתן בימין, ביד ימין ושמאל, שם חסדים וחוכמה, כנל בדיבור הסמוך. וצריכים שיתמלא ביין. למה? סימן. מה סימן ליין? משום יינה של תורה. שהוא סוד הערת חוכמה שבשמאל, היוצאת מן העולם הבא, שהוא בינה. והנה העביר לנו את כל הרעיון ללב האדם, שצריך את יינה של תורה, שזה מסמן מה זה יינה של תורה, יין הוא בחינת סוד. צריך את סודות התורה שישו בלב האדם, לכן צריך כוס של ברכה, לשאת בשני ידיים, כדי לקבל את סוד התורה כאשר אתה מברך. מה הסוד של התורה? קשר להשם. והקשר של השם חייב להיות בסוד, חייב להיות בדבר המופשט, הוא לא יכול להיות בדבר החיצוני. לכן הכוס, דהיינו המלכות, השכינה הקדושה, מחזיקה את הסוד. מה מחזיק את הסוד? השכינה הקדושה. היינו יכולים לחשוב שמה שמחזיק את הכוס זה אולי התענוג שלי, או הרצון לקבל. פה אתה מציין שדווקא השכינה הקדושה, דווקא היחד, הקשר, הוא זה שמחזיק את הסוד. ולכן אתה שם את היין בכוס ומברך עליו. ואז אתה אומר, יינה של תורה, סודות התורה שמקשרים אותי להשם נמצאים דווקא בשכינה הקדושה. עוד תף תף מנזיין. ותחזי, כוס של ברכה, בהי התגליין מיליני לאין, אחא דאנן במערתה, אמא אחא התגליה רזה דרתיחה קדישה, כוס של ברכה באי לקבלה לבימינה ושמאלה, דה צפון ודרום, וכוס של ברכה, דהן נטיל ברכה מניו. מן כוס של ברכה, דה מיטתו של ישלמה. ובאינן דהתייב בין צפון לדרום. ובאי להנחה לבימינה, וגופה התקן בעדיו, וישגח בבאו כוס לברכה לבארבע ברכן, בגין דכתיב, תמיד עיני השם אלוקיך הבא וגומר. השתכח בכוס של ברכה רזה דממנותה, צפון ודרום ומזרח ומערב, הר רתיחה קדישה, כתקה חזילה. עוד תו תו ממזיין הסולם. בואו ראה, כוס של ברכה, בואו נתגלו כאן דברים עליונים. כשאנו במערה, כלומר בקטנות, נתגלה סוד מרכבה הקדושה. שהיא, מה זה מרכבה הקדושה? שבנויה מכל דלת הצדדים. חסדים, גבורות, תפארת ומלכות. חסד גבורה, תפארת ומלכות. כי כוס של ברכה צריך לקבלו בימין ושמאל. שזהו צפון ודרום, דהיינו חסד וגבורה. וכוס של ברכה מקבל ברכה מהם. ומי הוא כוס של ברכה? זהו מיטתו של שלמה, דהיינו מלכות. שאנו צריכים שתינתן בין צפון לדרום, בין חסד וגבורה. וצריכים ליתן אותה שתהיה יותר קרוב לימין, והגוף שלה מברך, שהוא תפארת, צריך להתקן עמהם. אז מה יעשה עם הגוף? יסתכל בו באותו הכוס. לברך אותו בארבע ברכות, משום שכתוב, תמיד, הנה השם, אלוקיך הבא. נמצא. שבכוס של ברכה, סוד האמונה. דהיינו, צפון ודרום, מזרח ומערב. שם חסד וגבורה כנגד צפון ודרום, תפארת, מזרח ומלכות מערב. הרי לך המרכבה קדושה כראוי לה. בעצם מה הוא אומר לנו? שבכוס של ברכה יש את כל המרכבה. את כל מה שצריך להיות במרכבה, דהיינו מבחינת שלמות הקשר עם הבורא. ולכן צריך לקחת אותה בשתי ידיים, ולעשות בה, לייצר בה את אותה שלמות של הקשר. תף תף ממחת. תף תף ממחת. ופתורה בנהמה, בגין להתברכה ולחם דלתתה, והתברך לחם עוני, ויהיה לחם פנג, והרוקימנה. והשתכח דכנס לישראל, מתברכה בדלת סטרי עלמה, לאלה ותתה,
וחוז של ברכה התחברה דוד מלכה באבן, והתברך לתתה להתברך בתורה דברנש, להשתכחה במזונת אדיר. טוב טוב ממחד בשולחן בלחם. אז הכל של ברכה הבן, בשתי ידיים, יש יין בפנים. השולחן בלחם הוא כדי שיתברך לחם ההוא של מטה, שהוא הנוקבה. ולחם עוני, שהוא בנוקבה בעת שחסרה חסדים. יתברך ויהיה לחם פנג. דיינו, בעת שהחוכמה שלה מתלבשת בחסדים, נקראת לחם פנג. שזה לחם משובח. כבר נתבהר, ונמצא שכנסת ישראל, שהיא הנוקבה מתברכת למעלה, בדלת רוחות העולם, שבחסד גבורת יפרת ומלכות. ולמעלה ולמטה, שם נצח ועוד. שזו השלמות, של אותו מרחב שיש לו ימין שמאל קדימה ואחורה מעלה ומטה. וכל של ברכה גורם שיתחבר דוד המלך שהוא הנקודה של המלכות בתוך אותו חגת נהי. שהיא הנוקבה של למעלה מחזה. אז ראוי שאותה נוקבה תתחבר באבות שהם חגת. שמכאן נוטלת חוכמה. והתברך גם כן למטה, מנהי. יש לו גם כן חסדים, שהתברך השולחן של האדם, שימצא בו תמיד לחם. אז מי זה הלחם? אומר, אומר שהברכה צריכה לחול הן על חוכמה והן על חסדים. ואם יתברך רק על יין בלי שיש לחם על השולחן, אז יתברך רק צד החוכמה של למעלה מחזה, או רק צד החוכמה של היין, אבל הוא לא יהיה מעורב בחסדים. והעירוב בחסדים הוא אומר שצריך להיות גם לחם על השולחן, ואז יהיה לחם פנג, דהיינו שיהיה חוכמה מעורבת בחסדים. וזו הברכה האמיתית שאמורה להיות. תף תף ממתת, אנחנו עוברים לעמוד רשע עין א'. תף תף ממתת. קמו כולו ונשקו ידוי, אמרו בריך רחמנה דהאלין האחה, ושמנה מילין אלין. נפקו מן מארתה ועזלו, קד עלו במטה, חמו יתרד דבני נשא דמיתו, דנפל ביתה עליו, יתבו וחמו דקה ספדל אינו דמיתו, עם אינו נרומאי. קמו כולם ונשקו ידיו. איפה הם היו? במערה. למה הם היו במערה? כי אמר להם רבי שמעון בר יוחאי, דעו לכם, התחילו ללכת לעיר, אמר להם רק רגע, בעיר עומד ליפול בית. ובבית יושבים רומאים. ואם אני אלך לעיר, אז הזכות שלי תגרום לכך שהבית לא יחרב והרומאים לא ימותו. לכן בואו נחזור למערה, כדי שזכותי לא תעמוד להם, והבית ייפול עליהם והם ימותו. זה למדנו לפני שני שיעורים. עכשיו הוא חוזר ואומר לנו, קמו כולם ונשקו ידיו, אמרו ברוך הרחמן, שהביאנו כאן ושמענו דברים אלו. יצאו מן המערה והלכו. כשבאו לעיר, ראו קבוצת בני אדם שמתו, שנפל בית עליהם. ישבו וראו שמספידים לאלו שמתו. אם אלו רומאים. כי המפולת נפל על יהודים וגויים יחד. דהיינו, כמו בשבירת הכלים, שכלים די פנים וכלים די אחור, ברגע שהם מתחברים ולא עושים ביניהם הבדלה ברורה, אז הם נופלים יחד. לכן יש סכנה בלהתחבר עם גויים, כי הם אחר שלא יכולים לתקון. ואם מתחברים אליהם,
בלי שהם באים אלינו, אלא אנחנו מתחברים אליהם מבחינת דרכי הגויים, אז עלולים ליפול יחד איתם. רבי שמעון בר יוחאי אמר, צריך לא לרחם על אכזרים. אם יש לך תכונות שאתה צריך לתקן, וצריך להוריד מעצמך, אתה לא צריך להצטדק ולהראות ולהביא את התכונות החיוביות שלך, כדי שישמרו על הבית הזה שלם, שאותם רומאים, אותם רמאים, שנמצאים כמו הנחש הרמאי, שהיה ערו בכל אדם, שהם יגרמו לך לשמור עליהם שהבית לא ייפול. להפך, תישאר בקטנות, תן להם למות לרצונות האלה שלך, וימות איתם גם אותם אלה בחינות שלכאורה הם יהודים. אז למה שימותו יהודים חס ושלום? אלא מכיוון שהם דבוקים. הם דבוקים לאותם בחינות. תף תף נון. פתח רבי שמעון ואמר, ויבואו עד גורן העתד, מן גורן העתד, אלא אחא יתרמיז של תנותא דמצרי דיתעדה, גורן העתד דא ממנה שולטנת דמצרי, להתעדה מקמי שולטנותא דישראל. דא חמו גורן, כידעת אמרת, מלובשים בגדים בגורן, ועל דא ויספדו שם מספד גדול וכבד מאוד וגומר. ויבוא... תף תפנון. פתח רבי שמעון ואמר, ויבואו עד גורן העתד. שואל, מהו גורן העתד? הוא משיב, אלא כאן נרמז ממשלת מצרים שהוסרה. גורן העתד זה ממשלת מצרים שהוסרה מפני ממשלת ישראל. כי ראו גורן שרומז על ממשלת ישראל. כמו שאתה אומר, מלובשים בגדים בגורן. ועל כן בהספדו שם מספד גדול וכבד מאוד. ולמדנו שזה נקרא אבל מצרים. למה זה נקרא אבל מצרים? אז למדנו בזה שני פירושים. במאמר שלמדנו על אבל מצרים. מזוכרנו את הפירוש הראשון שהם ראו שיעקב גרם לכך, או בעקבותיו נגרם שהוא יבא למצרים, שנפסק הרעב, והיה שפע גדול בזכות יעקב למצרים. אז הם היו אבלים על זה שהוא נפטר. זה היה הפירוש הראשון. הפירוש השני אומר שהחכמים ראו שברגע שיעקב נפטר, אז יכולה להיות שליטה של המצרים על עם ישראל, והם ישעבדו אותם, וכתוצאה מזה אחר כך הם יבלו בים סוף. ואז על זה הם היו אבלים. אבל אם הם היו אבלים, שאלנו שם, אז למה הם לא ביטלו את השליטה הזאת? התשובה, הם לא יכולים. הם לא יכולים, זה כמו בן אדם שיש לו תאווה גדולה לשליטה, והוא יודע שזה יעשה לו רע, אבל אין לו ברירה, אבל זה הוא היה אבל. הוא אומר, אני יודע, אני הולך לחתו, וזה הולך להזיק לי. אז זה היה, הם היו מלובשים בגדים בגורן, והספדו שם מספד גדול וכבד מאוד. עוד תף תף נון א'. תף תף נון א'. על כן קרה שמה אבל מצרים עד היום הזה. דוודאי ממצרים אבא, הופך עליו דיודאי נינו, אילן בחיין, אף על גב דמיתו ביודאי ואילן יודאי, אלמלא אבו יודאי לא מיתו. כיוון דמיתו, קודש הבריחו מחפר חוויו. על כן קרא שמה אבל מצרים. תף תף נון א' הסולם. עד היום הזה. דוודאי, שוודאי ממצרים היה האבל, כי הוסרה, הוסרו ממשלתם. אף כאן אלו הבחירות אינם על יהודים. הם באים ורואים שבוכים שמה, באים לעיר רבי שמעון וחבריו ותלמידיו, ורואים בכי גדול שם, מספד גדול. שואלים על מה המספד הזה? אומר הבחירות אינם על יהודים,
אבל בשיהודים מתים שם. כי אלו היהודים, אם היו יהודים, כי אלו היהודים, אם היו יהודים, לא היו נהרגים. מה זאת אומרת? שימו לב למשפט. כי אלו היהודים, אם היו יהודים, הרגע אמרתי לשם יהודים, כמובן הם היו מתנהגים כיהודים, לא היו נהרגים. הם התחברו עם גויים, בגלל זה הם נהרגו. וכיוון שמתו, הקדוש ברוך הוא מכפר עוונותיהם. זאת אומרת שהמוות עצמו הוא לפעמים כפרת עוונות. תף תף נון בית. תף תף נון בית. אמר רבי שמעון, תחזי, יעקב אף על גב דנפקת נשמתי במצרים, לאו ברשותי אחורה נפקת. מה הייתה מה? כמה דהתמר דלא הווה מיומד, התברי אלמה, ארסה שלמתה, כי ההוא ארסה די יעקב. בשעתה דהווה סליק מאלמה נשמתי, מיד התקשר באתרי, והאו קימנה. עוד תף תף נון בית. אמר רבי שמעון באורי, כי יעקב, אף על פי שיצאה נשמתו במצרים, לא יצא ברשות אחר. דהיינו, דסיטרה אחר. שסיטרה אחר לא שלטה על נשמתו של יעקב. מהו הטעם? כמו שלמדנו. שמיום שנברא העולם, לא היה מיטה שלמה כמיטתו של יעקב. כלומר, שכל בני אדם, שכל בניו כשרים היו, בשעה שהיה נפטר מן העולם, נתקשרה נשמתו מיד במקומה, כמו שנתבהר. במה הוא תולה? כשיעקב אבינו, מיטתו הייתה שלמה, כלומר שבניו היו כשרים. גם בשעה שהיה נפטר מן העולם, מה זה בניו? כל הבנותיו היו הבנות שלמות. כל מה שנולד ויצא ממנו היה דבר שלם. ולכן נתקשרה נשמתו מיד במקומה. לכן אם אדם רוצה תיקון אמיתי, הוא צריך לדאוג שכל הבנותיו יהיו בדרך אמונית, בדרך של קדושה. בזה סיימנו את המאמר גורן האטד, למדנו בינתיים את הכיסא דברכתא של רבי מנון הסבא, את גורן האטד, שהסברנו דרך זה את המספד של ראו במקום ההוא. ועכשיו אנחנו עוברים למאמר נוסף, חניתא דיעקב. מדוע חנתו את יעקב? וזה יהיה המאמר האחרון לפני המאמר של הסיום בסעודה. בבקשה. תף תף נון ג' תף תף נון ג' תחזי, כדהב העל יעקב עם ארתה, כל רכין נגינתה דעדן, השתכח במערתה, ומערתה סלקה נאורה, ושרג אחד דלית. וחדלו אבן לגבי דיעקב למצרים, השתכחה עימי, הסתלק נאורה דשרג, כיוון דעל יעקב עם ארתה, הדרש רגה להטרה, כדי נשתלים עם ארתה מכל מה די צטריך. תו תו נון ג' בואו רואה, כשנמאס יעקב במערה, כל הריחות שבגן עדן נמצאו במערה. עבר לעמוד רשעין ב'. ובמערה היה אור. שנר אחד היה דולק שם. וכשבאו האבות אל יעקב למצרים, להימצא אימו, נסתלק אור הנר מן המערה. כיוון שבא יעקב במערה, חזר הנר למקומו. אז נשלמה המערה בכל מה שצריכה. דיינו, מי הם האבות? אברהם ויצחק. כאשר אברהם ויצחק באו למצרים, הם באו להשלמת כלים. השלמת כלים זה אומר בית קווים. כשישנם בית קווים, אז אין הערה. הערה של אותו נר נפסקה. ברגע שבא יעקב במערה, שהוא בא כקו אמצעי, אז הוא גרם לכך שתהיה הערה, וההערה חזרה ונשלמה המערה בכל מה שצריכה, דיינו, בקו אמצעי די יעקב.
עוד תף תף נון דלת. תף תף נון דלת. ועד יומי העלמה, לה קבלת מהרתה ברנש אחורה, ולה תקבל. ונשמתין זה זכן, יעברן מכמיו בבי מהרתה, בגין יתארון וחמין זרה, דשווקו בעלמה, ויחדו כמי קודש הבריחו. ובכל ימות עולם לא קיבלה מהרה אדם אחר, ולא תקבל. ונשמות הצדיקים, חוץ מאשר כמובן דוד המלך בגמר תיקון, ונשמות הצדיקים עוברים לאחר פטירתם, לפני האבות בתוך המערה, כדי שיקיצו ויראו הזרע שעזבו בעולם, וישמחו לפני הקדוש ברוך הוא. לכן נותן להם שמחה לראות את נשמות הצדיקים כמו שהם בניהם של האבות, ובזה הם שמחים. והשמחה הזאת היא שמחה בשורש האדם, שמתי אדם יכול לשמח את שורשו? אומר א', אין יותר מג' שורשים. ג' שורשים אברהם יצחק ויעקב, זה האבות. אבל היו הרבה צדיקים אחר כך. למה לא נגיד שגם הם האבות שלנו? התשובה היא שהאמונה היהודית מבוססת על ג' הבחינות הללו של אברהם יצחק ויעקב, ואלה, חוץ מהאמונות האלה, אין שום דבר. אלה האמונות שנצרכות. תף תף נון דלת. תף תף נון היי. נון היי. תף תף נון היי, נכון. אמר רבי אבא, חניתה די יעקב מה יהיו? אמר לזיל שאי לאסיה. תחה זה כתיב, היצר יוסף את עבדה ואת הרופאים לחנות את אביו, ויחנתו הרופאים את ישראל. סלקה דתך כישר בני נשאב החנידה, איתם הבגין אורחה הוא דעבד, הוא הכתיב, וימות יוסף בן וגומר, וישם בארון במצרים. הלו אז לא ימי בערכה, דעת אמן התגבר, הוכתיב ויחנתו אותו. תו תפנו נהי, רבי אבא, אמר רבי אבא, חניתתו של יעקב, מה היה? למה חונתים אותו? אמר לו, לך, שאל לרופא, בורא, כתוב, והייתה יוסף את הרופאים וגומר. וכי יעלה על דעתך שחניתה זו הייתה כחניתת שאר בני אדם? ואם תאמר שמחמת הדרך שהיו צריכים להשותו ולא רצו שלא תשמר הגופה, עשו זה, אולי בגלל זה עשו, בגלל הדרך. הרי כתוב, והיה מתוסף וגומר, אבל בשלו הלכו עמו בדרך, כי הוא נקבר שם, וכתוב והחניתו אותו. מה הוא אומר? אם החניתה הייתה בשביל הדרך, לא היינו רואים שחנתו גם את יוסף, כי הרי יוסף נקבר שם. משהו שהחניתה לא הייתה לשם הדרך. אם ככה, אז לשם מה היא הייתה? ואתה אומר שהרופאים חנתו אותו, אז לשם מה הייתה החניתה הזאת, אם לא לשם הדרך? תף תף נון וב. תף תף נון וב. אלא אורחא דמלכין אינון בגין לקיימה גופה יהיו חנתלן במשך רבות אילה על כל משכין נוערה בבוסמין ושאיב לה בגופה יומה בתר יומה באום איש חטב ארבעין יומין דכתיבה ימלאו לו ארבעים יום כי כן ימלאו ימי החנותים בתר דשתלים דה קיימה גופה שלים זים נשגים. אלא דרך המלאכים הוא שבגדי לקיים את הגוף שלא יירקב חונטים אותו בשמן המשחה. בשמן המשחה, העליון על כל השמנים. מעורב בבשמים, בשמן הטוב. והוא נבלה ביום, הוא נבלה בגוף, סליחה, יום אחר יום. 40 יום. שכתוב, הימלאו לו... ארבעים יום, כי כן ימלאו ימי החנותים. אחר שנשלם זה, הגוף מתקיים ימים רבים. אבל למה לנו לרצות את הגוף? הרי טוב לנו שהגוף נרכב באפר. אבל צדיקים, והמלאכים שם נחשבו גם לצדיקים, הם רוצים שהרצון יישמר, הם רוצים שהגוף יישאר, כי הרצון הזה הוא רצון אמיתי.
ולא רוצים שהוא ירקב באפר. תף נון זין. בגין דחול, הוא הר הדכנן והר המצרים, מחלה גופה ומרכב לי, לזמן זהיר, מכל שר הרע. ובגין לקיימה גופה עבדדה, ועבדך ניתה דה מגו ומברה. מגו, והוא על בתבורה לגו, והשתהה במאוי, וקיים ללגופה מגו ומברה, וזים לנסגים. תף נון זין. משום שכל ארץ כנען זו, וכל ארץ מצרים, מחלה את הגוף ומרכיב אותו. בזמן קצר מכל שאר הארצות. ובכדי לקיים הגוף, עושים זאת את החניתה. ועושים חנותה זו בפנימיות הגוף ובחיצוניותו. כי שמים את השמן הזה על הטבור, והוא נכנס פנימה בפנימיות הגוף דרך הטבור ונבלע במאב. הוא מקיים את הגוף לימים רבים. מה העניין שלנו? לקיים את הגוף. לכאורה הגוף הוא גוף לא טוב, אלא אם הגוף הוא גוף של צדיק, הוא גוף טוב. ולכן חונטים את הגופה של המלכים ושל הצדיקים. תף נומחת. ויעקב אחי ארה בקיומה דגופה ואחי יצטריך, דגופה דאבן יהיו, וארה בקיומה בגופה ונפשה. כגב נדע ליוסף דהיו דוגמה דגופה, ובקיומה דגופה ונפשה הוא. בקיומה דגופה דכתיב והחנטו אותו, בקיומה דנפשה דכתיב והיסם בארון במצרים. בקיום הגוף, ויעקב אחיה, וכן היה יעקב בקיום הגוף, וכן צריך להיות. כי גוף של האבות הוא שהאבות הם חסדים וגבורות, בית ידיים והוא תפארת שהוא גוף כנודע. והיה בקיום הנפש והגוף. כי, למה? כי הוא קו אמצעי. כן, זה יוסף. שהוא כמו הגוף, למה? קיבל כתון את הפסים שהוא המשך של תפארת? כי יוסף הוא בחינת ברית. וברית וגופה כחדה חשבין עליה. חושבים אותם כאחד את הגוף ואת הברית. והוא גם כן, בקיום הגוף והנפש, בקיום הגוף שכתוב ויחנתו אותו, בקיום הנפש שכתוב וישם בארון מצרים, שהמשמעות של ארון העליון, שיענו כבר שנתקשר שם נפשו כמו שהתבהר להלן. יוצא עם כך, שמצד הקדושה, אנחנו רוצים לשמר את הגוף, כי הוא מחזיק גם את הנפש ואת הרעיון של אותו צדיק. גופו של הצדיק הוא נשמתו של המון העם. ולכן משמרים את מקום קברו, משמרים את מקומו, וזה נקרא קברו צדיקים, שהגוף של הצדיק הוא, או המעשה של הצדיק, הוא מבחינת נשמתו של התלמיד. ולכן אנחנו מסתכלים במעשה אבותינו, ולוקחים מהם תורה, ולוקחים מהם מבחינת נשמה וחיות. וככה צריך להיות. ולכן אומר, זה הכוח של קו אמצעי שצריך לשמר, שהוא נקרא גוף תפארת, ויוסף ממשיך את תפארת, ולכן אותם חנתו כדי שגם גופם הרצון שלהם יישמר בעולם. כן, מה זה גופו של הצדיק? גוף זה הרצון לקבל והמנת להשפיע שלו, שזה נקרא מעשה, שמעשה המצווה מתפשט לבחינת הרגש, והגוף זה הלב שלו, ההתפשטות ממעלה למטה. זה גופו, זה נקרא אוריו, או קו אמצעי. שברגע שיש לו את זה, את הקו אמצעי, זה נקרא הגוף שלו, שלא מסתלק לעולם. כי גם המעשה אצלו
מתוקן. כפי שהמעשה שלו לא מתוקן, אלא רק הנשמה, בלי המעשה, במעשה הכוונה המעשה, המצווה עדיין, צורת ההתבטאות של אותה נשמה, אז צריך לבוא לתקן גם את המעשה שוב בגלגול. אבל צדיקים לא כך. שאלות חזרה, שאלה ראשונה. מדוע, לא, מה תפקיד כוס הברכה? מדוע צריך לקבל אותו בימין ובשמאל? ומדוע צריך דווקא כוס? שאלה שנייה. מה הכוונה שהכוס מחזיק את היין כיצד זה נוגע לנפש האדם? שאלה שלישית, מדוע צריך להיות לחם על השולחן כאשר מברך? שאלה רביעית, מדוע כשבאו לעיר ראו קבוצת בני אדם שמתו שנפל בית עליהם? בסוגריים, מהכן המשך של איזה סיפור זה ומה זה אומר בפנימיות? שאלה חמישית, מהו בפנימיות גורן האטד? שאלה שישית, מדוע חנתו את יעקב וכן את יוסף? שאלה שביעית, מדוע בכל ימות העולם לא קיבלה המערה אדם אחר ולא תקבל חוץ מהאבות הקדושים ואדם הראשון? ובסוגריים בראשו של עשיו. עד כאן היום, תודה רבה.